טוב, אז לגרה אתכם בלונג שיש לי עכשיו, מה אתן אומרות? לגרה או לגרות? מה אתן אומרות? רגע, רגע, אני לא מצליחה. רגע. ברוריה. מה אתן אומרות? אך, נעל אבוק. איך? תראו לך יפה, אני לבושה. והנעל נופלת לי. אז יש לי חצאית פליסה, כמובן מזרה. והחולצה הזאת היא נראה לי ממנגו. חולצה מכופתרת, אחת המטורפות שיש. והלונג היפהפה הזה, העגילים מאלדו. אז יצאנו לנו לטייל. לכבוד יום ירושלים, בתור ירושלמיות, אנחנו צריכות להצדיק את זה. אחרת מה נגיד בבית שלא בילינו ביום ירושלים? מה? תראו איזה יופי פה. יש כאן בריכת מים כזו גדולה, מהמם. פשוט ממליצה לכם לבוא לכאן, מסעדה חלבית טעימה ביותר. אהבתי את ה...